כן, כרגע אתם רואים באוויר, זהו דגל ירושלים, סליחה, כן, דגל עיריית ירושלים, דגל העיר ירושלים, זהו הדגל הכי גדול של העיר ירושלים שנוצר אי פעם. האורך שלו הוא 20 מטר והרוחב שלו הוא 5 מטרים, ואת הדגל נושאים ספורטאים מצטיינים מכל הארץ. כן, כמו שאתם יודעים, העיר ירושלים מאמצת את חיילי הנחל. אלה הם חיילי הנחל שצועדים יחד עם ילדים שהגיעו מבית הספר יפה נוף בירושלים, והם נושאים פרחים. יש כאן שילוב מעניין שנותן הרבה תחושה של תקווה לקראת מצב של שלום בעתיד. איך קוראים לך? אלי. את מהנחל? כן. כמה זמן אתם כבר צועדים? לא הרבה, רק התחלנו. שיהיה לכם צעידה נעימה. כן, זוהי הפלטפורמה של יהדות תימן. המסורת של ילדי תימן הפכה לחלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית. מי לא יודע מה זה ג'חנון, מלאווח, ג'עלה, מרק תימני, אני אוכל אותם כל יום. זה התחיל במבצע מרבד הקסמים וזה נמשך עד היום. על הבמה ראיתם להקה תימנית אותנטית שחבריה באים מיישובי המועצה המקומית מטה יהודה. אם כבר מדובר על תקשורת, אלה האנשים שאחראים על התקשורת אצלנו במדינה. ובראשות התשובות מאותן רבותיי, פועדי בטק. חברים בסגירות הגפיים שלכם, מאותן רבותיי. כן, את רואה שיש כאן גם הפגנה של הסטודנטים באופן ספונטני, שרוצים להוריד את שכר הלימוד. והקהל כאן גם מוחא להם כפיים. נכון, זו יהדות מזרח אירופה. יהדות מזרח אירופה הגיעה לפה עם תרבות של נפלאה של שירה, ספרות ומחול. מי לא מכיר את המחזמר כנר על הגג שאלה את חיים טופול על המפה הבינלאומית? עם ישראל מודע לשואה הנוראה שפקדה את בני האזור, והנה חושבים על פנינו שועדי חברת החשמל מציבים שונים בארץ כולה. החברה חוגגת 75 שנות אור, יותר ויותר אנו רוצים להכיר את ההוצאה המיוחדת של יהודי אתיופיה, הלושה המולכים המחיקנים והמסורתים. כן, את רואה על המסך כרגע את הפלטפורמה של יהדות אתיופיה. העלייה מאתיופיה היא העלייה הכי פחות ותיקה. זה התחיל במבצע משה, אחר כך מבצע שלמה. על הבמה ראינו את להקת אללה. יש שם ארבעה רקדנים מתופף עם ריקוד אתיופי אופייני. הבנק
על הבמה נמצא עמנו ראש העיר מר אהוד אולמרט. העלייה מצפון אמריקה ידעה ימים מפוארים וגם מורדות גדולים. יהודי צפון אמריקה ידועים בנדיבות ליבם ותמיכתם הכלכלית והפוליטית בישראל. במידה רבה הם מייצגים את מה שמכונה בארץ התרבות המערבית המודרנית, הבאה לידי ביטוי באורחות חיינו כאן בארץ. מלווים אותנו, מלווים אותם קבוצה מפוארת פוליטית. השגרירות הנוצרית בירושלים מייצגת מיליוני נוצרים מ-23 אומות בכל העולם. הם מאמינים בתנ"ך ואוהבים ותומכים בעם ישראל, גם בארץ וגם בעולם. השגרירות הזאת תומכת ומעניקה עזרה ליהודים ב-100 ארצות בכל רחבי העולם, גם בארצות בהם אין שגרירות או נציגות ישראלית. השגרירות הנוצרית הבינלאומית מייצגת מיליוני נוצרים ממאמיני התנ"ך ואוהבי עם ישראל בארץ ישראל. רק שתדעו שהם שלחו 5,000 נציגים כאן לארץ בסוכות והם עוסקים בפעילות מאוד מאוד חשובה. בקבוצה הפועלת לפנינו נציגים מכמה וכמה מדינות. הנה הנציגים שמגיעים מטקסס. טקסס אוהבת את ישראל. בואו נשמע אותם. I'm from the Israeli television. Where are you from? New Zealand. New Zealand? Yes. Thank you for coming here. Thank you for having me. What do you have on your back? It's the showbread from the Ark of the Covenant. I see. טוב, החבר'ה האלה הגיעו מניו זילנד. ממש מרחוק. יש לנו כאן, נדמה לי את כלי בית המקדש, זהו ארון הקודש. Hello. אנחנו מדרום אפריקה, אנחנו מברכים אתכם! עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל חי! סאוט אפריקה! ואחרוני הצועדים של השגרירות הנוצרית בישראל חלפו על פנינו ומיד אחריהם מי לא אוהב אוכל מרוקאי? קוסקוס, חריימה, כן אלה הם יהודי צפון אפריקה והם תכף הגיעו אלינו למסך אבל רבים מתושבי הנוצרים מתנגדים לגישה הזאת ומביאים תמיכה בישראל הנה הם יהודי צפון אפריקה. על הבמה אנחנו רואים להקה מרוקאית שחבריה באים מיישובי חבל עד עולם. אחד מהריקודים שהם מבצעים כאן על הבמה זה טקס הבאת הקלה למקווה ביום החינה. להקה מרוקאית, להקה קורדית, להקה תימנית ולהקה קוצ'ינית. יהודי צפון אפריקה. אל על, חברת התעופה הרשמית של ישראל, חברה שדואגת להטיס אותנו ולהביא לכאן את העולים. הנה הם כאן צועדים בגאון עם מטוס שמוביל אותם. את המצעדה או את המצעדת הזאת, את כל הריקודים, ביים הבמאי שוקי וגנר. יהדות ספרד, לדינו, השפה הנפלאה הזאת, הנשיא לשעבר יצחק נבון, בוסטן ספרדי שרץ עכשיו באבימה. יהדות ספרד, על הבמה ראינו את להקת קולאז' של שרית הביצור מפתח תקווה. ומיד אחריהם היהודים המשיחיים. אירופה.
ועכשיו אנחנו רואים איך הדבר הזה נראה מהאוויר, מגבוה. רואים אותנו שם למטה? כן, אלה הם יהודי קורדיסטן ועיראק. יהודי קורדיסטן ועיראק. על הבמה, למרות שהם בצד השני, לא בצד של המצלמות שלנו, נמצאת להקה קורדית אותנטית מהמועצה האזורית מטה יהודה. הם ממש נמצאים בצד השני, ככה שאנחנו לא רואים אותם. 10,000 צועדים שצועדים ממתחם הרכבת דרך מרכז העיר אל שער יפו. וכולם עוברים דרכנו, ואנחנו נעביר לכם את כולם. עוד לא דיברנו בכלל על הקהל שיש כאן, יש כאן המון המון אנשים שבאו לראות את מה שקורה כאן, וגם הרבה מאוד ילדים. שלום, איך קוראים לך? ואיפה את גרה? ירושלים. באת לראות את המצעדה? כן. את נהנית? כן. בת כמה את? בת 8. טוב, שיהיה לך יום טוב. הנה, איתה דיברנו. ענבל, נכון? כן. תגידי, איזה קבוצה מהצועדים הכי הכי דיברה אלייך? את יודעת מי זה גיא מרוז? הוא נמצא בכיכר ציון, אז אנחנו נעביר את השידור אליו עכשיו. בסדר, ענבל? אליך, גיא. שלום, מה שלומך? שלום. הם מתופפים, אתם רואים? הם מתופפים והולכים, זה מה שנקרא מולטימדיה. הם גם הולכים וגם מתופפים. וגם מחצרצים, אגב. שלום, מה יש לך ביד? זה חצוצרה? מה? זה חצוצרה? כן. אתה הולך ומנגן ביחד? כן. זה לא קשה? מה? זה לא קשה? לא, זה ככה. תחצרץ לי משהו באוזן עכשיו מהר. גדול מחצצרי ירושלים. לואי אמסטרונג הישראלי, כן, מה? רציתי שתשאל אותי. כן, מה? למה אתה לא מתבייש? אם אתה לא מתבייש? למה לא? למה אתה לא מתבייש? כי עבדתי הרבה הופעות עם הרבה אנשים והרבה צעקות. כאילו שצעקו ועודדו. אותך? כן. אתה כבר כוכב? אני כן. אתה מפורסם? כן. מה אתה אומר? תשמע, שיהיה לך בהצלחה, אני אזכור שפגשתי אותך, אני לא אשכח את הפגישה הזאת. ביי, להתראות. עכשיו אני מצרדש? לא. ביי. זה היה לואי אמסטרונג הישראלי. Thank you. כן, אנחנו רואים את יהדות מערב ומרכז אירופה, צרפת, אנגליה, איטליה, על הבמה האלה רקדניות הקנקן של שרית אביצור מפתח תקווה. קופת
הקהל כאן מריע ומקבל כל מיני דגלים וכובעים מהאנשים. ילדים פה עושים בלונים ושרקיות. אני לא שמח פה. הנה הנציגות הפינית של השגרירות הנוצרית בישראל. והחבות והחבירות אני אמצא עוד שם. I remark our women and most faithful friends in Europe. They once again sent the love, Washington, Jerusalem, E lo laulu riemu laulu laulu eliani amor si amen E lo laulu riemu laulu laulu eliani amor si amen Shalom Eretz Israel Shalom Toda raba Lo evanti mila aval harbe ahava yesh kan Island why איסלנד. על הבמה אתם רואים את להקת אור האפרוחים מירושלים, הם לובשים תלבושות גרוזיניות מסורתיות, ו... כאן מאחורי הבמה כמה תופים. יהדות בוכרה כמובן. שלום, צהריים טובים לכל הירושלמי, חג שמח, שיהיה לנו רק שלום, משפחת הקילו, דניאל ולולה, וכל הקבוצה. אנחנו רוצים שיהיה שלום בעיר שלנו, ירושלים. תודה רבה. איזה יופי. זה הזמן לספר לכם ששמו של האומן שעיצב את הפסיפסים של התמונות שנמצאות על כל הבמות הוא דוד סוזנה, ולא כפי שכיניתי אותו קודם בטעות. דוד סוזנה הוא האומן שאחראי לפסיפסים. פנינו האנשים הירוקים, אפשר לקרוא להם, נציגי הקרן הקיימת לישראל, החברה להגנת הטבע, אגודת שומרי היערות. אתם רואים על המסך, אני לא טועה, את הנציגות הנורווגית במצעדת ירושלים. שוב, כנראה מהשגרירות הנוצרית בישראל. השגרירות הנוצרית יושבת בירושלים. הם קבעו את מקום השבב בירושלים לפני 13 שנה בערך לאות מחאה על זה שהעבירו שגרויות אחרות מירושלים לתל אביב. אז הם החליטו לשים את השגרירות שלהם בירושלים.
וככה אנחנו נראים מלמעלה. שימו לב הידה הקטנה מנורמליה. נוציא את זה עליי. שוויצריה. מקסיקו. מקסיקו פרייז פור ישראל. יס. דרום אמריקה, ברזיל, ארגנטינה, אורוגוואי, כן, זאת הפלטפורמה הבאה שתכף תחלוף על פנינו. מי לא יודע מה זה בשר הסאדו, סטייקים עסיסיים, והקפה, הקפה, הקפה שמגיע מדרום אמריקה, והמוזיקה. איזה קצצם, איזה מקצב. על הבמה להקת קוקו לוקו מבית הספר לסמבה בנמל תל אביב. זה בטוקדה מתוך תהלוכת קרנבל ברזילאית. מה שלומך? בסדר, מה נשמע? אתם זוכרים אותם? התארחו אצלנו הרבה בזאפ לראשון. קוקו לוקו. מה להגיד? לא שמעתי אותך. סיפרתי שאתם קוקו לוקו. כן, אנחנו קוקו לוקו מבית ספר לסמבה נמל תל אביב. באנו לעלות לירושלים. ואנחנו עושים בלגן כמו בקרנבל בריו. תודה. מיד אחריהם ההולנדים. ושבויי צהל, להחזיר את הבנים הביתה. זה מה שמחזיקים השלט. והנציגות הגרמנית, רק שנייה. אנחנו אוהבים את ישראל! דנקשן. ביטנשן. הקבוצות האוהדות המסורתיות החזקות ביותר לעם ישראל, הניצחת להולנד. עם ישראל חי! הם יודעים גם עברית. ישראל פיס, שלום. We love you Israel. We love you too. Peace for Israel. Peace for Israel. Thank you. Goodbye Germany. כן, אנחנו כרגע רואים את ירושלים כפי שהיא נראתה לאורך הדורות. זהו האוטובוס הישן, האוטובוס הישן של אגד. זה משוריין מהתקופה שירושלים עדיין הייתה נצורה ושסועה ומפולגת. סליחה, סליחה. סליחה, נהג, יש מזגן באוטובוס? כן. יש מזגן? כן, הרוח, החלונות הפתוחים. מזגן טבעי, מה שנקרא, מיזוג טבעי. וזו היה כרכרה של מונטיפיורי. אתם יודעים, מתכננים לעשות עכשיו רכבת בירושלים, תחתית, עילית, אני לא יודע, אבל פעם פשוט הסתובבו בכרכרה. דמויות מירושלים, כן, אלה הדמויות הססגוניות מירושלים. אלה הם רקדוני להקת הור הראשונים. הם לבושים ככמה מראשוני ירושלים. תמיד הוזכרה ירושלים על פל קיבוציה המגוונים. את החומותיה הראשון רוכבים, סוחרים, חוקים, אנשי מדע ורפואה. אפשר לראות כאן את היהודי החרדי, את הערבים, את החרדיות, החילוניות יותר. והם רוקדים להם ככה בשמחה. ככה נראתה ירושלים בהתחלה. על הבמה כמה מראשוני הירושלים, מושגים על ידי רצני להקף, או הראשונים ירושלים. זוהי הלהקה הבוגרת ביותר של אגודת אורה, המונה ארבע להקות וחבורות שבט. נועדי פאנק המזרחי. כן, אלה הצברים. ככה לירושלים נראית היום, כמו שאתם רואים, זה חבר'ה עכשוויים, עדכניים.
ילדי שנות האלפיים, ילדים שעשירים בטכנולוגיה, אלקטרוניקה, מחשבים, אינטרנט, כבלים, אנטנות, והם גם שרים. ונציגות אסטוניה. הלו, הלו. שלום. שלום, שלום. אסטוניה. אסטוניה. אסטוניה, קריסטיאן. Thank you. והנה הפיליפינים. Hello, shalom. We love you, Israel. We pray for the peace of Jerusalem. We love you. God loves you. God is with you. He will never leave you. Thank you very much. תודה, ואני אוהב גם אותך, גיא, השידור שלך. היי, תשמע, קופת חולים כללית פה. וואלה? כן, הם באמת שנראים טיפה חברים, אבל... שלום, מה שלומכם? בסדר, מה איתך? מאיפה אתה בארץ? נתניה. ואתם מקופת חולים? מה, כן. ולמה אתם צועדים בצעדה הזאת? כיף, כיף. באמת כיף? זה כיף, וגם תודה שלי שכנע אותי. אני נורא שמח לראות אתכם. תהנו, שלום, להתראות. להתראות. קופת חולים כללית, לנה. תגידי, ברוסיה... להתראות, שלום. ברוסיה היו צעדות כאלה? בזמנים ההם. היא כבר לא זוכרת את הזמנים האלה. אבל לא היה ככה באמריקאים כמו שפה. לא, זה נורא שמח, וזה נורא כיף וצבעוני, ובאמת נהנית. האמת זה נורא יפה. עומד לידי כאן יוסי תבור, שהוא שדר של כל ישראל בשפה הרוסית, נכון? נכון, נכון. ואני רוצה להגיד שאתה עומד כאן, אתה רק מבין מה החשיבות של שידורים לחוץ לארץ. מכיוון שלכל האנשים האלה, אנחנו הגענו, לא רק אנחנו בשפה הרוסית, אלא בכל השפות, ב-16 שפות שאנחנו משדרים היום, אנחנו הגענו באמצעות רדיו קודם כל, ואנחנו העברנו את אותו מידע, אותה אינפורמציה, שאנחנו... העברנו מטעם ישראל, הסברנו את עצמנו, ואני זוכר את עצמי לפני הרבה שנים, ב-67, במלחמת ששת הימים, איך נצמדתי למקלט הרדיו, וחשבתי איזה גיבורים יושבים שם בירושלים. אתה מדבר על התקופה שיהדות רוסיה הייתה מאחורי מסך הברזל, ושידורי כל ישראל ברוסית היו הקשר היחידי שלה לארץ, נכון? לא רק קשר היחידי, גם קשר האסור עם הארץ, צריך להדגיש. ואני חשבתי איזה גיבורים יושבים שם, ואחרי כמה שנים הגעתי ארצה, והתקבלתי לכל ישראל, והיה לי חוויה בלתי רגילה, מכיוון שבמלחמת המפרץ פתאום הגיעו מסות גדולות של, או אחרי מלחמת המפרץ, הגיעו מסות גדולות של העולים, ופתאום הגיעו אליי אנשים ואמרו ששמעו אותי שם, וחשבו שעד שיש לאנשים זמן לשדר ולדבר, מדינה קיימת. והיום השתנה קצת הדברים, ואנחנו משדרים יותר בתוך הארץ. תראה, הנה הם ביד, בדיוק מאחורינו, הפלטפורמה של רשות השידור לדורותיה, כל ישראל. אז בכמה שפות... הנה, אנחנו רואים כאן, ברשותך נעבור אליהם, חכה לי כאן. אנחנו רואים כאן את השדרים שיוסי דיבר עליהם, השדרים ב-16 שפות לכל רחבי העולם. כשדוד יוצא בערב לבלות עם חברים, מתרחש ומתגלח לכולם. אהלן, אהלן, אנחנו מכל ישראל, מכל הקדוש, כל ישראל, חג שמח לכולם. כל ישראל, כל הרשתות שלנו. לליכוד חיים Thank you.
הרבה.